לכבד אותנו בדבריו, מי שהפך להרבה יותר מרק חבר, כבר ממש שותף של מחאות הצפון. הוא היה איתנו בהגעת הרודן הראשונה בנווה עתיד, הוא היה איתנו ברמות, והוא הגיע אלינו גם היום לתמוך בנו. קבלו בבקשה יזם הייטק וממובילי המחאה משה רדמן אבוטבול. קודם כל זה מדהים לראות כל כך הרבה אנשים כאן באים לבקר את הרודן, וממה ששמעתי שהוא גם שומע אותנו מצוין. אני רק חייב להצטרף להמלצה על הספר חמורו של משיח, זה באמת ספר שיכול לשנות תפיסות לגמרי, אז אני ממליץ גם. ואני רוצה לדבר על מה קורה מכאן הלאה, איפה אנחנו עומדים היום ומה קורה מכאן הלאה. 39 שבועות מאז שממשלת החורבן הסתערה על הדמוקרטיה הישראלית. 39 שבועות מאז שאנחנו, מיליוני ישראלים מכל קצוות הקשת הפוליטית ומכל הצבעים, קמנו בוקר אחד והבנו שמתחת לאף צמחה לנו כאן מפלצת שמתחת נכון, זה באמת שמתחת לאף שלנו במשך שנים התפשטה תרבות פוליטית מושחתת, שמתחת לאף ביסס את עצמו רודן שישן פה ליד, שלא סופר אף אחד, שאין לו קווים אדומים, ושהוא מוכן למכור את כל מה שבנינו כאן כדי להימלט מהמשפט. אבל גם גילינו שמתחת לאף צמחה לנו כאן כת משיחית קיצונית שכבר לא מסתפקת בגבעות ביהודה ושומרון ובכל מיני פינות חשוכות בירושלים ובחברון. הכת הזו משתלטת בימים אלה, ובמשך שנים גילינו על מוקדי כוח ועל תקציבים ועל צה"ל ועל משרד החינוך, והיום היא רוצה לפרק כל מנגנון ריסון ובקרה על ממשלת ישראל. הכת וממש בשבועות האחרונים גילינו שהכת הקנאית הזו רוצה להגיע לתוך הערים שלנו, אני מצטט, כדי להציל אותנו ממחלת הנפש שהיא החילוניות. הכת הזו רוצה לכפות עלינו את אורך החיים שלה ואת המוטציה שהיא הפכה את היהדות, כי זו לא היהדות, והכל הם עושים תחת מסווה של אחים אנחנו וחיוכים וצביעות מאוסה. נכון, ההתעוררות הזו שאנחנו רואים ברחובות במשך 39 שבועות נולדה מכללה ומפחד, אבל בעיניי זו הברכה הכי גדולה שקרתה למדינת ישראל, וטוב שהיא קרתה עכשיו. זו ברכה כי מיליונים הבינו שהם צריכים לעשות מעשה. אנחנו הבנו שאנחנו חייבים לעצור את ההפיכה המשטרית ולהציל את הנס הזה שנקרא מדינת ישראל. אבל הבנו עוד דבר, הבנו, ואני מקווה שכולכם מבינים וכל מי שרואה אותי גם בבית, הבנו שזה לא קרב על חוק כזה או אחר, זה גם לא קרב על ישראל יותר דמוקרטית או פחות דמוקרטית, זה קרב על פרצופה של מדינת ישראל ל-75, ל-100 ולמאות שנים קדימה.
שאנחנו חייבים לנצח אותו, אין אופציה אחרת. צ'רצ'יל אמר בנאומו האלמותי במלחמת העולם השנייה, שואלים אותי מהי מטרתנו, אענה במילה אחת, ניצחון. ניצחון תהיה הדרך ארוכה וקשה ככל שתהיה, כי ללא ניצחון לא תהיה תקומה, וזה נכון גם לפה. עכשיו הניצחון הזה ייקח זמן, לא יודע מה הבטיחו לכם שנרשמתם. הוא ייקח זמן, הוא לא יסתיים בעצירת ההפיכה המשטרית, וגם הוא לא יסתיים בהפלתו של הרודן מטעם עצמו. הניצחון הזה באמת יגיע רק שנבנה חוזה חברתי חדש בישראל. ולא תבינו לא נכון, הכל מתחיל בעצירת ההפיכה המשטרית, כי מחוללי ההפיכה המשטרית, המנוע שרוצה לרסק את הדמוקרטיה הישראלית, הוא בראש ובראשונה, וצריך להגיד את זה, הנאשם שיושב כאן, והכת הקנאית המשיחית, זה צבי סוכות, וזה לימור סון הר מלך, וזה אביחי בוארון, וזה סמוטריץ', וזה רוטמן, הם מחוללי ההפיכה המשטרית. והדרך לעצור אותם, הדרך להחזיר את הקנאים האלה לחושך ולהעלות את ישראל בחזרה למסלול, עוברת דרך עצירת ההפיכה המשטרית, אבל היא לא נעצרת שם. היא תעצר רק שאנחנו, כולנו, ניקח את הטוב שהיה במדינת ישראל בעשרות השנים הראשונות שלה. ניקח את היצירתיות, ניקח את הרעות, ניקח את אומץ הלב ואת עוז הרוח מצד אחד, אבל נתקן את מה שדורש תיקון. רק שנבנה כאן גרסה משודרגת של מדינת ישראל, כזו שפותרת באמת אחת ולתמיד בעיות שנדחקו לשוליים במשך שנים. רק שנעצור אחת ולתמיד את ההידרדרות במערכת החינוך, רק שנפסיק את הטירוף הזה שמערכות חינוך שממומנות על ידי הכספים שכולנו מלמדים היום בבוקר ואתמול ושלשום ומחר, מלמדים אנטישמיות, מלמדים גזענות, מלמדים מיזוגניות, מלמדים פוסט ציונות. עד שנעצור את הדבר הזה, עד שנשים אחת ולתמיד סוף לאפליה כנגד נשים, לאפליה בין דם לדם, בין דם יהודי חילוני לדם חרדי, עד שנעצור את האפליה נגד פריפריה חברתית ופריפריה גיאוגרפית, נגד ערבים, נגד דרוזים, נגד בדואים. רק שנעצור את זה, אחת ולתמיד נדע שבנינו את ישראל מחדש. אני רוצה לסיים בעוד ממש כמה שורות. אל תתבלבלו. כדי שנצליח במשימה הזו, נצטרך לעבוד כולנו ביחד. זה לא עליי וזה לא על אף אחד שאתם רואים בחזית של המחאה. כל אחד ואחת מאיתנו, כל המיליונים שהתעוררו בחודשים האחרונים והבינו שגנבו לנו את המדינה, כולנו ביחד צריכים לקחת על עצמנו מהיום ועד שהמדינה תעלה על המסלול, להיות שליחי ציבור של ישראל טובה יותר, להיות מעורבים גם חברתית וגם ערכית, ולדאוג שהחלום הזה יהפוך למציאות. כל אחד בהתאם ליכולת שלו, בוועד כיתה, במועצה המקומית, בחינוך, בהתנדבות, במכינות קדם צבאיות, בפוליטיקה. נגמרו הימים שאנחנו טומנים את הראש בחול ונותנים לאנשים לא ראויים, משפים, מפלגים, ולחברים הקיצוניים שלהם לגנוב לנו את המדינה. כולנו ערים,
כולנו נשאר ערים עד שההפיכה הזו תעצר, עד שהממשלה הרעה הזו תזרק לפח האשפה של ההיסטוריה, ועד שישראל תעלה על מסלול בטוח לעוד עשרות שנים קדימה. תודה רבה, אני אוהב אתכם, אתם אלופים, אלופים, אלופים. אני נעמיד את הכובע, תודה רבה.